אחד לא עובר, תעלו לנו. אף אחד לא עובר. תעבור בבקשה לצד השני. בוא נדבר עם החיילים. חיים, בוא, אתה יכול להתקרב. דודי. רבותיי, שמי ג'קי, אני קצין משטרה, אני מודיע לכם, אתם עושים דבר לא חוקי. אני מבקש מכולם להתפנות, אתם כרגע עוברים על החוק. מי שלא יתפנה ייעצר. אני מודיע, מי שלא יתפנה, אתם עושים דבר לא חוקי, אני מבקש לקום ולפנות את המקום. זיקים על הידיים. איפה זה? תביאו לי רגע זיקים. תביא לי הזיקים. אנחנו לא מתנגדים. אנחנו לא מתנגדים. יותם. אתה יכול לראות שם. מחאה לא אלימה נגד האלימות של צה"ל בעזה, נגד ההפצצות של עזה, נגד הרג של 400 אזרחים פלסטינים ב5 ימים האחרונים. פעולה לא אלימה. רושדי הוא מלא צבע, אל תדע בו. מחאה נגד אדישים אזרחים שמעדיפים לרוץ ולהתעלם מ400 אנשים שנמצאים. מחאה נגד הציבור הישראלי שמעדיף להתעלם. תמשיכו לרוץ. פעולת מחאה לא אלימה נגד רצח של 400 אזרחים. באנו לפה היום בגלל שהטייסים של צה"ל יוצאים מהמקום הזה. זה המקום שממנו יוצאים טייסים, חיילים של צה"ל, בשביל להפציץ ולרצוח ולטבוח באזרחים פלסטינים. מעל 400 פלסטינים נהרגו מאז תחילת המבצע עופרת יצוקה, וכמו שאנחנו יודעים, מאז החנוכה מעופרת יצוקה. ובאנו לפה במחאה לא אלימה נגד האלימות של צה"ל ונגד האדישות של החברה הישראלית שמעדיפה להתעלם ומעדיפה לרוץ ולשתות קפה מאשר להתעמת עם הדברים שהנציגים שלה עושים. קח אותו, תזוז בבקשה, תזוזו בבקשה. בוא, סליחה, תזוזו לשם. אנחנו גם דואגים לאזרחים בשדרות. תכניס אותם פנימה. בתוך המשטרה, טוב. שלום. קח אותה כבר, יאללה. בוא איתי מדהים.